כמה הגדרות לגבי מונחים שנפוצים שקשורים להרטבה. הפרדה בין הרטבה ראשונית והרטבה משנית. ובכן, הרטבה ראשונית מדובר על ילד שמעולם לא נגמל. מאז שהוא נולד, מעולם לא נגמל. הרטבה משנית מדברים על ילד שנגמל לחלוטין בגיל מסוים, אבל בגיל מאוחר יותר פתאום התחיל להרטיב מחדש. בערך 75% מהילדים המרטיבים שמגיעים למרפאות הרטבה הם מרטיבים ראשוניים שמעולם לא נגמלו. 25% הם ילדים שנגמלו והתחילו מחדש. בכל מקרה, ברגע שילד מרטיב מחדש והרטבה נמשכת מעבר למשהו כמו חודש ימים, אפשר להתייחס אליו כמו אל ילד שמעולם לא נגמל וכדאי להתחיל לטפל בו. עוד מעט אני אדבר קצת יותר על הנושא הזה של הרטבה משנית וראשונית. דיברנו קודם על הרטבה משנית והרטבה ראשונית. כדאי אולי להדגיש שהרטבה משנית אומנם נגרמת על ידי, ברוב המקרים, על ידי לחצים נפשיים כמו מעבר דירה, כמו מעבר מגן לכיתה א' או מכך שגננת מתחלפת או כל מיני אירועים אחרים. אבל יחד עם זאת צריך לציין שזה לא אומר שהרטבת לילה נגרמת כתוצאה מאיזה שהן בעיות רגשיות. צריך לזכור, ילד שלא מרטיב, שזה רוב הילדים, לא משנה גם אם יש לו בעיות רגשיות וגם הוא חווה חוויות כאלה או אחרות, חיוביות או שליליות, זה לא בא לידי ביטוי בהרטבה, מפני שמערכת הרפלקסים שלו מתפקדת בצורה מושלמת ולא נותנת לו להרטיב. לכן תמיד צריך לזכור שכשאנחנו מטפלים בילד שמרטיב, ההתמקדות היא על טיפול במערכת הרפלקסים שתהיה מספיק חזקה ומושלמת, כך שגם אם הילד עובר חוויות רגשיות כאלה אחרות או אחרות, זה לא יבוא לידי ביטוי בזה שהוא ירטיב במיטה בלילה.